אנחנו עוברים כעת לכיכר הבימה בתל אביב לשמעון ריקלין, ערב טוב. אהלן, ערב טוב, פתיח ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם מכיכר הבימה, ערב טוב לעמית לבנטל, okay. שלווה את השידור איתי. אהלן, שמעון, מה העניינים? מצוין, ערב טוב לארי שביט, התותח, הסופר, וכולי וכולי, מה שלומכם? טוב מאוד. מעולה. שקט פה. טוב, אני רוצה להתחיל איתכם, היה איזה ויכוח שהוא לאט לאט מתחיל להתפתח ברשתות, הוא התחיל קטן אבל הוא גדל, דווקא עם זה אני רוצה לפתוח. אחד האורחים של ערוץ 12 העלה תמונה, שבה רואים את שני הכתבים מוצא אתיופי, בצדם של יונית לוי, והתחיל דיון האם צריך להסתכל על הצבע כי הוא השתבח. הנה אתם רואים תמונת היום שלי, גאווה ישראלית לא אמריקה. עכשיו אני אומר, אני חושב שזה ראוי, יש שזה יפה, יש פה שני כתבים מוצא אתיופי, אי אפשר להגיד שאין פה שינוי ואין פה עניין של צבע, כי אנחנו יודעים מה שהיה בשנים האחרונות לפחות, ואנחנו רואים את תחילתו של שינוי. מצד שני, אנשים באו ואמרו תהיו עיוורים לצבע, מה אתה מסתכל בכלל על צבע, אנחנו לא רואים את הצבע, ומה אתה אומר? אני כמוך, תראה, אני חושב שזה מבורך שרואים בני מיעוטים, אם זה אתיופים, אם זה ערבים, וכל מיעוט אחר בטלוויזיה מקבלים חשיפה בזמן אמת, זה עוזר to empower, כן, להעצים הרבה צעירים שרואים... אבל אומרים לך, אתה סוג של גזעני, מה, אתה רואה צבעים? הצד השני של המטבע, אני מאוד מסכים. אנחנו מדברים, אם אתה מדבר על השמאל האמריקאי היום, אז פוליטיקת הזהויות. היום בארצות הברית, אם אתה עיוור לצבע, אתה נחשב לגזען. כי זה הפוך על הפוך. כן, כן. היום, ככה. כי אתה... לא, ארי, אתה חייב תרגם את זה. אני אסביר לך. אני כבר לא מבין יחד מתי אני גזען. לא. או שאני בכל מקרה גזען. לא משנה מה אני עכשיו. קודם כל, אני, חברים, אנחנו גזענים. אבל כאילו, מה הנימוק? הנימוק הוא כל כך הופך את עצמו וסותר את עצמו. תראה, אם אתה מאמין שהבן אדם, מה שקובע זה לא צבע, או שלא מה שקובע זה האישיות שלו, והאופי שלו, והנשמה, ואיפה שהלב שלו נמצא, וכל זה. הצבע לא חשוב בכלל. אבל אי אפשר להתעלם מזה. אי אפשר להתעלם מזה. נכון? היה בעיקר צבע אחד. ארי, מה אתה אומר על הסיפור הזה? תזכיר אותנו. קודם כל, אני חושב שפוליטיקת הזויות יצאה מדעתה. זאת אומרת, עד נקודה מסוימת זה היה נכון. אני מאוד מאמין בדייברסיטי, בגיוון. אני חושב שזה חיוני, היינו חברה מונוליטית, סגורה, במיוחד לבנה, במיוחד גברים. זה היה צריך להשתנות, זה השתנה ביג טיים. היום אנחנו מצויים בקוטב קיצוני מאוד אחר, שבעיניי הוא מאוד מוגזם. אני חושב שהוא מפרק אותנו. אני חושב שהוא יוצר באמת סוג של גזענות הפוכה. אז לא אהבת את התמונה הזאת? יניב אלפגוט מעלה ואומר, הנה, תראו, שני כתבים אתיופים ממוצא אתיופי בערוץ 12. אני חושב שאני בצד התמים. אני רואה תמונה כזו, היא בעיניי דבר יפה. אני רואה את היופי שבה, אני לא רואה את הכיעור שבה. כשקמה כל הסערה הזו, אז אני מבין את הרגישות. אני אומר, בוא נתקדם. בוא נתקדם. יאללה, בוא נתקדם לאייטם הבא. עכשיו תשמעו קטע. שאני חייב להגיד שמישהו אמר לי אותו, בעיניי זו הברקה, זה קשור לעיתון הארץ, אם ארי שביט ירצה הוא יגיב, ואם לא, אני אדבר איתך. תראו, מסתבר, כנראה, שעיתון הארץ פותח את הכתבות שלו, גם המרקר, רק לכתבות שליליות. או נגד נתניהו, או נגד מדינת ישראל. רק תסביר מה זה פותח, כי יש לך את התשלום הזה. יש חומת תשלום, אתה לא יכול להיכנס לכתבות אם אתה לא מנוי או משלם, אבל כתבות מסוימות. רגע, זה אומר שזה פותח לכל הכתבות. יפה. אפשר לסיים את האייטם הזה מבחינתי. לא, לא, תשמעו למה זה מעניין מאוד. אני רוצה להביא לכם טוויסט. תראו, רולניק, שאפשר להתווכח איתו או לא, אבל אותו הוא אדם רציני מאוד. רציני מאוד. הוא אוסר מלחמה על פייסבוק. כי הוא אומר לפייסבוק, אתם מנהלים מלחמת תודעה. אתם בעצם יוצרים קליק בייט שיוצר לכם הזרמה של הכנסה. אתם יוצרים כיוון של תודעה. אתה יודע מה, אני אתחיל איתך דווקא, כי פתחת. אני שואל אותך, מה ההבדל בין מה שרולניק אומר על פייסבוק, עם קליק בייט וזרם של תודעה, לבין מה שהארץ בעצמו עושה? אז ברשותך, הארץ... איך השאלה? יפה. זה מאוד יפה. הארץ היה ביתי הרבה מאוד... חבר'ה, אני לפעמים צריך מחמאות. הארץ היה ביתי הרבה מאוד שנים, אני לא אתייחס לארץ, אבל... בנושא קרוני, אני לא מצפה שתהיה רק לבר. אבל אני אתייחס לתופעה. אני חושב שהתופעה של ההתמכרות לשליליות... כן. באמת, כאילו, נתניהו גנב לנו את המושג חמוצים, אבל באמת הבעיה של התמכרות לשליליות היא תופעה כוללת בתקשורת הישראלית, בחלק מהציבור הישראלי. אני אתן לך דוגמה לגמרי אחרת, אחר כך תמשיכו עם עיתון הארץ. אני, כשאני רואה שמחפשים כמה ישראל שילמה על החיסונים,
בשעה, ואני תכף ארצה לדבר על זה. כן, תכף נדבר על זה, רגע. שפה מתרחש דבר מדהים, מדהים, מדהים עם חזרים. ומחפשים את העניין, אני אומר, רגע, רגע, מה... יש גבול, זאת אומרת ההתמכרות לשליות היא בעיניי מחלה, ואני לא... יש תפיסה בתקשורת. אני רוצה שאתה, הוא פחות יכול לעשות זה, תספר לי, אני רוצה, אם אתה יכול להתייחס לרולניק, שאני אומר שוב, הוא אדם רציני, האם בסוף כל הוויכוח הוא פה על כסף? מי יקבל את הכסף של הפרסומות, פייסבוק או התקשורת? מה הסיפור? מה ההבדל? אין ספק שהסושיאל מדיה, אם זה טוויטר, אם זה פייסבוק, לוקחת יותר ויותר הכנסות מהגורמי תקשורת המסורתיים. העיתונות, היום הרבה אנשים מרפרשים על הפיד, רואים כותרות וממשיכים. ואתה יודע, המאמץ הכי גדול היום של כלי התקשורת זה איך אתה מביא אליהם את הקוראים בשביל להכניס כסף מפרסומות, וזה הקרב שהם מנהלים כרגע. אז זה התשובה לעניין. יאללה. אבל יש תפיסה בתקשורת, נו. שעיתונות היום, וזה בעיקר תפיסה מהצד השמאלי, עיתונות זה רק ביקורתיות, זה רק, אתה לא יכול להגיד שום מילת פרגון, שום מילה טובה, אחרת אתה יחצן, אתה לא... אני אומר לך, ארי שווי, תקרא באפוק טיימס, יש מאמר על יופי ותרבות הכיור של גוסטב קורבה, איך האומנות השפיעה בסוף על המשפט ועל האתיקה ועל התקשורת ועל הספרות והתרבות. בעיניי זה פשוט מאלף, איך הכל שאתה אומר זה לא טוב והכל רע, זה הופך להיות הטרנד. הם טוענים שזה סוף המאה ה-19 וזה שינה את תרבות הכיור. תעשו בגוגל מי שרוצה גוסטב קורבה תרבות הכיור. אני אחבר לך את זה אפילו לפייסבוק. אני חושב שקרה פה דבר מאוד חמור עם כל התרבות האקדמית תקשורתית, זה יותר עמוק מה שיקולה בפירוק ובדקונסטרוקציה וכל העניין הזה. מה התוצאה שלה? שהיא פרקה את כל המערכים הרוחניים והאינטלקטואליים של הנאורות, של החילוניות הנאורה, של ההומניזם. הדת נשארה, הביזנס הגדול נשאר, ואת כל, הייתי אומר, הרבנים החילונים נעלמו. כי בעצם, הפוסט-מודרניזם, זה מערכת שפרקה את עצמה. פרקה את עצמה. והשאירה לנו את העולם שנשלט על ידי גוגל ופייסבוק. בדיוק, זה כנסיית השכל, תראה זה מה שקרה לו. ולכן, מעבר לעניינים האלה שלנו פה, בעיניי זה טרנד מאוד בעייתי של כבר עשרות שנים, שהוא הולך ונהיה קיצוני, ובאמת יש המשפט הפשוט הזה, מותר מילה טובה, באמת להחזיר את העניין של מילה טובה, של יחס טוב, של אהבת חיים, אהבת אדם, זה דבר נכון בכל רמה, ואני מקווה שאיכשהו נעשה... משפט אחרון, אני רוצה להתחיל... משפט אחרון, באידיאולוגיה של השמאל הרדיקלי, אתה בא ממקום רע מאוד, אם זה נקבה בארץ, אם זה העבדות, כן, אתה יודע, יש תיאוריה בארצות הברית, שהארצות הברית בעצם ברחה מבריטניה להקים עצמאות כדי לשלוט בעבדים, איזה משהו מצורלל שאין לו קשר למציאות, ולאן אתה הולך גם למקום מאוד רע, כי עוד 12 שנים ההתחממות הגלובלית תשמיד את העולם. אז הניסיון הזה לשים הכל שלילי, מאיפה שבאת זה שלילי, לאן שאתה הולך זה שלילי, זה משהו שהורה גם את הדור הבא, זה גורם לזה שיש המון מדוכאים בגילאים הצעירים היום, שלא יודעים מה הם עושים פה. תפסיקו עם תרבות הכיור, יש יופי, היופי אומנם הוא קשור לאלוקים, מה לעשות, או מסתרי הטבע אם תרצו, אבל יש גם דברים טובים ויפים, אבל זה שווה בעיניי תוכנית שלמה, אני ממליץ לך לקרוא על זה. סליחה שאני ממליץ לך לקרוא על משהו. בוא נעבור למאמר שלך. אני קצת נפגע מזה. ארי שביט, בוא, אתה חוזר מחיסון של ההורים שלך? אמא שלי. אמא שלך. קודם כל בריאות, חיים ארוכים. התרגשת? תשמע, התרגשתי התרגשות עמוקה קודם כל כבן, אבל אומר לך, התרגשתי התרגשות עמוקה כישראלי. עכשיו, תשמע, אמא שלי לא, אמא שלי, ואני אוהב אותה כל כך, אבל לא עולה ולא נופלת מכל ישראלי או ישראלית אחרת. אבל היא בת 91, היא נולדה במאורעות של 29, עברה את מלחמת השחרור, נמדה במבואות, כל התלילה. לראות שאדם הגיע בלי שום קשרים, בלי שום כסף, בלי שום דבר, שהמערכת הישראלית נותנת לקשישה ב-91 את מה ששום מיליארדר באמריקה לא יכול להשיג. זה משהו שכמעט שום מדינה עדיין לא נותנת. זאת אומרת, עכשיו, קודם כל, זה עובד כל כך יפה, אחרי כל הביג, אפרופו, בדיוק מה שמתחבר מה שדיברנו. אתה בא, והאח הערבי, מותר להגיד, המקסים והמקצועי, מטפל, הקופת חולים שאנחנו כל כך אוהבים להשמיץ, מנוהלת למופת. וזה נראה כמו קצה הקרחון של משהו כל כך יפה ומרשים פה. ואני אומר לך, מוקדם לא, לפתוח בקבוקי שמפניה, כי זה עוד לפנינו, אני אומר לך, לחיי העם הזה, לחיי המדינה המדהימה הזאת, אנחנו חיים פה במקום מדהים, עם כל הפגמים והזוועות, ובאמת צריך להכיר תודה ולהכיר תודה, וכשהוצאת אותה משם, ההתרגשות שלה, ההתרגשות שלה, אחרי כל השנה של הבדידות, ולא לראות את הנכדים וכן הלאה, פתאום התחושה הזו שיש אור בקצה המגפה, ושהמדינה שלנו היא זו שמובילה את הדבר הזה, באמת... לא שכחת שם אחד?
לגמרי. עכשיו בוא ננתח את זה. כן, תסביר לי מה הקשר. הרי שופכים על השם, שופכים על נתניהו מסעית של השפעה כל יום. מה הבעיה להגיד ביבי, שיחקת אותה, הבאת למדינת ישראל חיסונית כמו שאף מנהיג לא הצליח? למה זה קשה? רגע, אני קודם כל נתחה, אבל בוא נעשה את זה מורכב. הלו, יש בחירות איך, שכחת? רגע. סליחה, נתניהו על הפנים. שנייה שם, בוא נחלק את זה ככה. אם אתה רוצה את הניתוח, מה כל כך יפה פה? הלכנו הפוך, היינו כמעט במלחמת יום כיפורים, ואנחנו מסמים את זה במלחמת ששת הימים. נכון. אנחנו פה באיזה ניצחון מטורף שלא היה... אבל מה ביסוד ההצלחה? כפולה. אחד, נתניהו. אי אפשר שלא לתת קרדיט לאיש הזה, שראה את העניין, היה מוכן, אתה יודע... הוא ימר גם. תשמע, נתניהו לא תמיד מצטיין בתשלום יתר. כאילו, הנדיבות היא לא המעלה הגדולה שלו. פה, רק ש... שמאלנים, עושים להחמיא. ארי שווידו בחור טוב. קשה לו. לא, ממש לא קשה לי. אני אומר לך, הוא נתן, הוא אמר, לא חשוב כמה זה עולה, אני אשלם פי שניים, פי שלושה, כמה שצריך. בעיניי הוא אימר ואימר נכון. זה גם המוזיא... לא, מה זה? זה לא... הוא ראה את הבעיה, הוא טיפל בבעיה, המעמד הבינלאומי שלו עזר, לנתניהו מגיע קרדיט עצום על העניין הזה, חד וחלק. אבל יש הצד השני. ולא הרע. הצד השני הישראלי. קופות החולים. אני אומר לך, כמה פעמים אומר לך, לימין, אני מזמין אתכם, אנשי הימין, לא להתפתות לקפיטליזם המטורף שהם רוצים למכור לכם, ותחזרו לשורשים היהודיים. אני נגד הקפיטליזם המטורף הזה. אני יודע שיתרע. למה? מה אנחנו רואים פה? שהבסיס הסוציאל דמוקרטי, מערכת הבריאות הממלכתית של הקופות החולים, היא עושה אותנו יותר טובה מכל מדינה אחרת בעולם. הצירוף של המנהיגות של נתניהו מצד אחד, עם הראייה האסטרטגית והביצוע, ומצד שני, העובדה שיש לנו מערך רפואי מדהים של רפואה ציבורית, אני חוזר ואומר לך, יש לי ידידים באמריקה הכי מקושרים שיש, העיתונאים הכי בכירים, אנשי עסקים, יושבים בבתים שהם אלו שהם מבוגרים, מפוחדים, אין להם מה לעשות. ופה כל אדם, זה מגלם את האזרחות הישראלית, הדמוקרטיה. ותערבות ההדדית, שבסוף עם כל הוויכוחים שיש. לכן אני אומר לך, הסיפור הזה זה ניצחון ישראלי עמוק, מרשים, הומניסטי, באמת שפול. ואני אספר לך סיפור גם על החיסונים מהצד שלי. אמא שלי קבעה תור לתחילת ינואר להתחסן, ויום שבת, חברה טובה שלה עם בעלה, גם אנשים מבוגרים, הלכו להתחסן באשדוד, בלבון שם, והיא קיבלה טלפון, אפשר עכשיו לבוא שבת, עכשיו את יכולה לבוא, לצאת, גם לא היו תורים, כי מן הסתם יש אוכלוסייה שלא תתחסן בשבת, שמולי, אתה יכול, שמעון, להגיד את דעתך תרב בעניין הזה, והיא הלכה... אני אמרתי של דעתי, אני לא איש הלכה, אבל בעיניי נראה על פניו שחיסון זה ונשמרתם מאוד מאוד לנפשותיכם, ואני לא מבין למה מתנגדים לחיסון, אבל שוב, לא כל אף אחד חלל שבת חלילה. באותו רגע, אמא שלי, אבא שלי ואמא שלי נסו לשם, היא קיבלה במקום את החיסון, וזה פשוט מדהים איך המערכת מתפקדת פה, אחרי שאתה יודע, אפילו האופטימיסטים הכי גדולים, אני חושב, לא ראו את זה מתנהל בכזאת צורה. אמרו שלא יהיה, אמרו שלפני הקיץ לא יהיה. אם אתה רוצה נתניהו, אני אתן לך בתמצית. היו פה בעיות קשות באמצע, דיברנו על מעט של ניהול ו... בעוד מאוד קשות שאי אפשר להתעלם. אבל בסופו של דבר, מה שגורם לזה שישראל היא הצלחה כזו, זה שני דברים. סגרים וחיסונים. ובזה זה היה כוחו. זאת אומרת, הוא הבין... הוא הולך נגד הדעה המקובלת והוא מצליח. לא, הוא הבין שיש לו הבנה אסטרטגית מאוד טובה. הוא מנהל פחות טוב. הוא הבנה מאוד אסטרטגית. והוא הבין מוקדם את העניין שסגרים להגו לו, התנגדו לו. זה היה הדבר הנכון. עם ישראל, דרך אגב, הגיב על הסגרים, אפילו בתקופה הכי קשה, יוצא מן הכלל טוב. נכון. זה התחק גם של הציבור הישראלי. ובסופו של דבר, הסגרים והחיסונים מפצים... אבל זה... רגע, אני רוצה להגיד לך משהו לגבי הניהול. רגע, אני כמעט השתכנעתי. אני אומר... היה שלב מסוים שהיה נדמה לי שנתניהו לא מנהל את זה טוב. אני אומר את זה בתור אחד שתומך נתניהו, היה נדמה שהוא מאבד את הטאץ'. ואז לפני כמה ימים אני קורא את בלומברג הבינלאומי, שממקם את מדינת ישראל במקום חמישי בעולם, בניהול משבר הקורונה, לפני כל מדינות אירופה, ולפני כל ארצות הברית, איך זה יכול להיות? לא, כי הוא משקלל את מה שאני מדבר עליו. כולל הכל. כולל. המייקרו-מנג'מנט, הניהול, אתה זוכר את כל הבלגנים, החזרות פה, אני לא רוצה לחזור לזמן, כי באמת, אני רמזור. אנחנו, אלו, עכשיו, בוא ניקח את זה למעבר למגפה. אם נצא מהמגפה, עם סולידריות, עם אחווה, עם הערכה למה שיש לנו, במקום כל הג'יפה שעברנו, ארי, אני יושב פה איש ימין, עם שני שמאלנים, מנהלים אחלה דיון, באהבת ישראל, אני רוצה לשאול אותך משהו על גדעון סער, מה אתה אומר על הטרנד החדש, זה היה בנט, עכשיו גדעון סער, באמת אתה, כאחד שיש לו פרספקטיבה, השמאל התל אביבי, נועה אחריו,
דעתך. אני מאוד מעריך את גדעון סער, גם בגלל הכישורים שלו, גם בגלל הניסיון שלו. אין ספק שהוא יוצר איום חדש של נתניהו, כי הוא ימין ימין, והוא מיומן פוליטית. צירוף כזה לא היה לנתניהו. אני מאוד מעריך אותו, ואת היושרה שלו, שהוא לא התחפש למשהו שהוא לא, הוא תומך בכל הדברים שאתה תומך, בסיפוח וארץ ישראל השלמה, והרס אלגנטי של מערכת המשפט, וכל הדברים הטובים, וכל הדברים הטובים האלה. מה אני אוהב אצל השמאל? נשים לך באלגנט. זה לא נכון, אנחנו צועקים. אתה תעשה לי את זה עוד פעם? אני לא בא אליך יותר. טוב, טוב, לא שמאל, מרכז. אתה יותר שמאל. ארי שביט, נכון? בקיצור, בקיצור, אז אין לי שום סתנות אליו לבר, והוא עשה פה מהלך מחושב, מעבר. מי שאני לא מבין, ואין לי שום בעיה באנשי מישהו, מי שאני לא מבין, זה שאנשים שגרים פה, שהם מעדיפים את גדעון סער, שהוא ימין אידיאולוגי עמוק, עמוק, שכשהוא יהיה פה בשליטה, זה יהיה סיפוח, לא יהיה שלום אזורי, מערכת המשפט תהיה בצרות מטורפות, הם מעדיפים את זה על הימין המתון של נתניהו, רק הם כל כך שונאים את נתניהו? כן, התשובה היא כן. התשובה היא כן. אז אני אומר לך, אז אני אומר לך, ואמרתי את זה כבר, אז אני אגיד את זה. אני מכיר הרבה שמאלנים שיצביעו לסער. התופעה הכי דרמטית בעיניי פוליטית של השנה האחרונה, זה הקריסה המוחלטת של המרכז הישראלי. קודם הלך השמאל, עכשיו קרס המרכז. ומה שקרה, שתהליך המחאה וההתמסרות המוחלטת לרק לא ביבי, שהחליפה כל רעיון פוזיטיבי, בעניין הפלסטיני, בעניין הדמוקרטי, בעניין היהודי דמוקרטי, שום, אין שום אג'נדה חיובית, רק אג'נדה שרק לא ביבי, ולכן ההצבעה המטורללת הזו. אתה יודע מה סבא שלי אמר לי? כי בעצם המרכז שמאל קורס את תוך עצמו. אל תוך שנאת נתניהו הוא מחלה את עצמו. אנחנו חייבים לסיים, אני רק אומר משהו והעמית שלא ייחס עליי. סבא שלי אמר לי, השמאל יודע הכל, ולא... לא, זה מה? הלו. כן, נו, תזרום. השמאל יודע הכל ולא מבין כלום. זה הסיפור. אני לא אסיים בזה כי... לא, לא, תשמע, אנחנו רוצים להיות חיובים. כן, בוא נהיה חיובים. אני אומר, אני מציע לחבריי וחברותיי במרכז להתעשת, להבין שהגיעו לפשיטת רגל מוחלטת, ואחרי הבחירות האלה, זה כנראה כבר לא יקרה לפני הבחירות האלו, צריך להתחיל את המרכז הישראלי מחדש, כי... ארי שביט, פרשן, סופר, עיתונאי, מה שאתם לא רוצים כרגיל, עונג רב. תודה רבה לך. רוצים לפרסומות, דקה, תחזרו אלינו. זה רק הולך ונעשה יותר מעניין. חזרתם אלינו, אנחנו לא שוכחים את אהוביה סנדק זיכרונו לברכה, את המקרה המצער שקרה עם המשטרה, אני לא אכנה את המשטרה בכל מיני מילים. קראנו כאן ליותם אייל, מנכ"ל הפורום המשפטי, קראנו לו, תשמע עמית, המשטרה במקום לעשות חשבון נפש על עצמה, היא מעלה את האימור. היא כל פעם מספקת גרסה אחרת ועכשיו היא רוצה להעלות את האשמה לנערים שהיו איתו במקום לספק לנו תשובות על הנגיחה או לא נגיחה. ערב טוב לך, נתן מיד. ערב טוב. מנכ"ל הפורום המשפטי. בוא נתחיל מההתחלה. בוא תספר לנו קודם כל את החוויות שלך. ראיתי את זה בשרשרת ציוצים. גם אחיך עבר מקרה לא פשוט. הבמה שלך. טוב, אני צייצתי מספר ציוצים כשהתחלתי כמובן בימי ההתנתקות. הייתי אז נער בן 16, ילד כמו בגובה שלי, אפשר להגיד גם לא נראה בן 16. הלכתי לחסימת כבישים, אירוע של מחאה לנסות למנוע את ההתנתקות. נעצרתי בדרך היסם, לא רק עצרו אותי, נתנו לי מכות, צוותו אותי, משכו לי באוזניים, איפו לי את הכיפה, בדרך שהרימו אותי מהכביש לניידת. אני לא התנגדתי בצורה אלימה, אלא בצורה פסיבית, ישבתי, הרימו אותי לניידת. משם למגרש הרוסים, עצרו באותו יום מאות אנשים, כמו בצורה סיטונאית הכניסו אותנו לחוקר. אני יושב מול החוקר, והחוקר אומר לי, מה אני אלביש לך? ומתחיל להוציא לי רשימה של דברים. לא היה להם בכלל תיעוד של העבירה שאני עשיתי. הוא אומר לי, גרימת שריפה, סיכון חיי אדם בדרכי תעבורה, תקיפת שוטר, עבירות שרק בגין אחד מהם, שזה אני יודע היום כעורך דין, אתה תיכנס לכלא לשנים ארוכות. סתם, החליט לרשום עכשיו. אני באותו זמן, לא סיפרתי מי אני. שאל אותי, מי אתה? אמרתי, יהודי מארץ ישראל. לא היה להם טביעות אצבעות שלי כמובן, בכל זאת נער. ואחרי שהיה להם עומס מטורף, ואפילו לא היה להם תל לתת לנו, יומיים במגרש הרוסים, שחררו אותנו הביתה. מי שנתן את השם שלו, מי שנתן את השם שלו וישב איתי באותו מקום, אחר כך לא התגייס לצבא חלקם, תיקים פליליים לאורך שנים.
וואו, מדהים. אוקיי, עכשיו בוא נספר את המקרה שקרה לאח שלך. עכשיו, משם אנחנו ממשיכים לאמונה, כחצי שנה אחר כך. אני גם הייתי באמונה וראיתי את האלימות הברוטלית והמשטרתית המשוגעת שהייתה שם. סוסים רצים לתוך אנשים ומכים מכות רצח. אנשים שסך הכל רובם המוחלט, נגיד את זה ככה, רק הקיפו בתים כדי שלנסות למנוע להגיע, לא ישתמשו בשום דבר אלים, מקים אותם ורשימת הפצועים זורמת וזורמת זורמת. אני עם טראומה מאז, ואני חושב שגם עד היום... ולכן כשאתה קורא את המקרה של אוביה סנדק, זיכרונו לברכה, ועוד במקרה, קראתי, אני לא זוכר אצל מי, שיש מדיניות של שוטרי ימ"ר שומרון להתנגח ברכבים כאלה ואחרים. מה אתה מרגיש? אתה אומר, דז'ה וו? ראיתי את זה כבר? הייתי פה? אז אני לא יודע מה היה שם. אני כן יודע שכל אירוע שקורה עם המשטרה, יש בי חוסר אמון מאוד רציני, וראינו את זה בהודעות הדוברות שלהם. אני אחזור רגע לאמונה. כשאני חוזר הביתה, אני מגלה שאח שלי במצב אנוש, בבית חולים. כולם זוכרים את זה, כן, כמובן. מת, מת מוות קליני בדרך, עשו לו החייאה, הגיע עם שבר בגולגולת. השוטר לא רק שלא הסתפק בלהקות, הוא היה קטן מני בשנתיים, זאת אומרת, היה בן 15 בקושי. לא רק שהוא הסתפק בלהקות, הוא שבר לו פעמיים את היד ונתן לו מקבל גולגול כדי להשפז אותו בצורה הזאת. זה, עכשיו, מה קרה באמונה, וזה קשור גם לסיפור של אוביה סנדק, התגובות הראשוניות של המשטרה היו להאשים אותנו, ועוד נשארו לזה אחר כך במשך המון זמן. התגובות הראשוניות של המשטרה, ועד עכשיו בעצם, הם רק להאשים את הנערים, השוטרים שאנחנו יודעים שהם כנראה... מה אפשר לעשות אותם? אנחנו מכירים את הבעיה. לתבוע את המשטרה, את השוטרים, מה שאתה... אתה מנכ"ל הפורום המשפטי, אתה אומר. מה אתם עושים? מחייבים את השוטרים ללכת עם תג? לתבוע, כמו שעמית אומר, את השוטרים. מה אפשר לעשות? אז אני ניסיתי להוביל מהלך בקדנציה הקודמת של השר לביטחון פנים, גלעד ארדן, לעשות חוק ששוטר שהורשע באלימות או בשקר הולך הביתה. אין פיתורים במשטרה, לא משנה מה נחשף במשטרה, אין פיתורים, יכול להיות שיש פיתורים עם מישהו לא מרוצים מהתפקוד שלו. אם אתה אלים, מצוין, אתה אפילו מקודם. מפקד הפרשים בהמונה, קודם. מי שמתנהג בצורה אלימה, אף אחד לא מטפל בו. תרשה להיות רגע הפרקליט של השטן, כי אתה יודע, קשה באמת להתעמת עם דברים ככה שאתה מביא, אבל אתה יודע, הצד של המשטרה יגידו לך, תראה, אנחנו... מטפלים, אתה יודע, זה מקרה אחד, אבל אנחנו מטפלים עכשיו בכנופיות של סמים. עמית, אתה לא רואה איך הם מטפלים בבלפור? חוסמים מדי שבוע כבישים, אני רואה את השוטרים מלטפים אותם, זה כבר חשד להטרדה מינית. לא, אבל השאלה היא כזאת, האם, אתה יודע, השוטרים הם צריכים בסופו של דבר לאכוף את החוק, אתה יודע, לאכוף את החוק ולהשליט סדר. עכשיו, שיקול דעת של קצינים, של שוטרים במקום, אתה יודע, שוטר הזה יכול לסרוח ואתה יודע, הכל נכון, אבל אני רוצה לשאול אותך, אתה יודע, משטרה צריכה להפעיל כוח סביר, ופה זה עניין של גבולות, בעניין של, אתה יודע, הוא אומר לך שיש איפה ואיפה, הוא אומר לך שפוצצו אותם. בוא נעשה את זה בשורה פשוטה, ילד לא צריך להגיע במצב אנוש לבית חולים, ברור, ונער לא צריך למות עכשיו. אבל אני אומר, שר המשטרה היום, הם שילו בהתחלה, אמרו שזרקו משפטים, שנייה, עמיד, חיים אמרו שסליחה, בהתחלה אמרו שזרקו אבנים, אחרי זה אמרו עוד תירוץ, עכשיו יש תירוץ שלישי. עכשיו אמרו שהם לא יודעים פלסטינים או יהודים. הם לא ידעו. כן, זה מגוחך. מה הם עושים עם השבוע? מפגש בין משטרה לביניהם לא אמור להסתיים במוות או בפציעה אנושה. משפט לסיום שלך. אני אגיד את זה מעבר. לא רק זה, גם אם היו פלסטינים זה לא צריך להגיע למצב הזה שבן אדם מת. המשטרה מההתחלה עשתה הכל כדי לקסטח. כן, שאלה אחת, השר לביטחון פנים זה לא שמאלני, זה אמיר אוחנה. שאלה מעולה. אוחנה. אמיר אוחנה ראיתי אותו גם ניגש היום לחבק את המשפחה שלו. מעולה. תרבות ארגונית של ארגון שבמשך שנים מקסטח הכל, גם השר ביטחון פנים צריך לטפל בזה. כמה שנים הימין ישלוט? כמה ימין ישלוט עד שיהיה שינוי ותוצאות? בעזרת השם, עכשיו. אנחנו כל הזמן מתבחנים, והנציגים שלנו לא עושים כלום. אפילו לא שומעים, זה שמירת חוק בסיסית. אבל אני לא רוצה להוציא את זה עליך. תודה רבה לך, יותם אייל. תודה רבה. יישר כוח. אנחנו נצא שוב לפרסומות. תכף נשמע על מרדפים וחיסולים בכביש מספר 6, ולוד. יהיה פה אמיר זוהר מאתר מצוין. תכף, דקה. עזרתם עלינו, אתם לא יודעים מה קורה פה, ואני לא אספר לכם, ככה תסתרו לפטר אותי. חברים, מרדף בכביש 6, עטייה, עושים בית ספר לשוטרים. אני שומע רקע, אני לא יודע למה. ערב טוב, אמיר זוהר מפוסטה. ערב טוב. כדאי להחזיק את המיקרופון. ערב טוב, יש כזה נוהג. כן. בוא תן לנו קודם כל את הנתונים, כי הכותרות מספרות שהעבריינים עשו בית ספר למשטרה. מה קרה?
עבריינים, אבל זה לא בדיוק עבריינים, צריך להבין. בעיני מי שרוצח אנשים בכביש, אני קורא לו עבריין. אולי אצלך זה לא במובן הקלאסי. עם הוותק, אתה אומר. אוקיי, מה הם עושים שם? יש סכסוך שמתחיל בלוד על רקע של בית תפילה, שמישהו, אחת המשפחות, הרגישה לא נעים מאיך שקיבלו אותה במסגד מסוים, ומכאן התפתח סכסוך ארוך שנים. אתה חייב להסביר לי דווקא הדבר הזה. מה הרגישה לא נעים? מה פגע בכבוד שלהם? תשמע, אנחנו מכירים את זה שלפעמים נפגעים בבית כנסת, אתה מכיר את זה, נכון? מכיר, את... אז יש כאלה שלכם את זה למקומות אחרים. אני קולט מאיפה אתה מגיע, בבתי כנסת לא נהוג אחרי זה לצאת לכביש 6, לא, ולראות במשפחה לא, השנייה. לא, סכסוך התחיל לפני יודע, שנים, על רקע. זה קצת שונה. אז תראה, אנחנו רואים, את זה הרבה אנחנו רואים את זה הרבה במגזר הערבי, שעל דברים קטנים, לכן אמרתי, לאו דווקא, זה לאו דווקא ארגוני פשיעה, על סמים. זה פשוט סכסוך. זה פשוט סכסוך בין משפחות על דברים קטנים. ואז יש כלי נשק ומפעילים אותו. פה מה שאני הבנתי, היה סכסוך שהתחיל לפני מספר שנים, על רקע של מישהו נעלב במסגד, שהתנהגו אליו לא יפה, קיבלו אותו לא יפה, ומכאן התחיל אימות, חיסולים, רציחות. אני אגיד לך מה לא מובן, מה כולם שואלים, למה המשטרה ליוותה את האוטו הזה? עכשיו תראה מה קרה, אתמול בלילה נרצח אדם בן 60 כשהיה בדרכו למסגד. כן. אוקיי, ממשפחת אסברגה. אסברגה בלוד, זה אחת המשפחות. בבוקר, אנשים ממשפחת אבו סעלוק, שהם משפחה מסוכסכת איתם, ביקשו מהמשטרה, שני צעירים, ביקשו מהמשטרה שילוו אותם החוץ המילוד, מאחר שבעקבות הסכסוך הזה, רוב המשפחה כבר עזבה לכפר קאסם, והם היו שם לכאורה כדי לאסוף ציוד ולהביא דברים לכפר קאסם, למשפחה שלהם, ואז המשטרה ליוותה אותם. תשמע, לא מן הנמנע, מה הם עשו שם באותו לילה? אלה דברים שעוד צריכים להיבדק. בכל מקרה, המשטרה ליוותה אותם, הם היו בשלושה רכבים, שלושה כלי רכב של אבו סעלוק, ושלוש ניידות ליוו אותם ביציאה משם, וכאן מתחיל בעצם הסיפור. באיזשהו שלב, בדרך, בכביש 6, רכב מסוים עושה הטעיה למשטרה, כאילו משהו חשוד, ואז ניידת נוסעת בעקבותיו ועוזבת את השיירה, ומה שקורה זה שנשארו רק שתי ניידות בעקבות שלושה רכבים, ואז מגיע עוד רכב ופשוט יורה ברכב הראשון של שיירת אבו סעלוק. הניידת מלפני זה הופתעה, עוצרת, לא עוצרת, היא רודפת אחרי הרכב היורה, אבל הרכב היורה לא השאיר להם סיכוי מבחינת המהירות. הם קלטו את העיריות במקום, כי אני ראיתי... הם קלטו את העיריות, הם קלטו שיש... אני אגיד לך מה השאלה, האם המשפחות האלה הן משפחות שקשורות לשבחים או לסיינים של מדינת ישראל? אני לא יודע, זה תמיד יש, אבל זה לא העניין פה. זה לא העניין. זה לא המקרה. תראה, אני חושב שיש פה סוג של מחדל, יש פה סוג של בעייתיות. זה לא יכול להיות שאם אתה מלווה אותי אתה צריך לשמור עליי, ולא יכול להיות שזה, אז אמר משטרת ישראל, נדמה לי אמרה, אנחנו לא שירותי ליווי, לא, סליחה, אבל אתם לקחתם על עצמכם, ויש פה בעיה, ולא סתם בא ממלא מקום המפכ"ל ומפקד המחוז ואומר הדברים נחקרים, הדברים ייבדקו, אלה לא דברים שאומרים, לכולם ברור שהיה פה סוג של מחדל. יפה, למה רוצים להזרים מאות שוטרים ללוד? לוד עיר, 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 עיר קשה במובן הזה, אבל זה כל פעם במקום אחר, זה כל פעם, תשמע, הבעיה במגזר, אנחנו רק לפני שבועיים ראינו את אותה תעוזה בדיוק, היה אירוע בכפר קרה, רצחו מישהו בכפר קרה, לקחו פצועים לבית חולים, אנשים ליוו את האמבולנס, פתאום מגיעים רוצחים, יורים במלווים של האמבולנס. ראינו לפני חודש בתל דן שלושה אנשים נרצחים תשמעו, למה זה קורה, אמיר? אני חושב שהמגזר הוא במצב שהמשטרה היא לא התרופה שלו. המשטרה היא לא התרופה שלו. המגזר הוא במצב קשה מבחינה חברתית. כשאתה רואה, רוב החשודים... אולי כשמסרבים להכניס משטרה לכפרים, אז אין שיתום. יש להם בעיה. אתה לא יכול להגיד, אל תיכנסו, אל תכניסו משטרה, ואז למה אין שיתום? פה אני מדבר על... עד שלא יהיה... אתה רואה, יש ניצב שקיבל את האחריות על המגזר הערבי, חקרוש, ניצב חקרוש. עד שלא יהיה ימר חקרוש, שיהיה מורכב מבלשים ערבים ואנשי מודיעין ערבים, הדבר הזה לא ייפטר ברמת המשטרה. ברמת החברה הכללית, אנחנו משלמים, זה פרי באושים. ברור שצריך לזה. של הזנחה, של אנשים שאין להם יסודות. זה שילוב של הכל. והתוצאה היא שרוב החשודים ורוב ההרוגים ורוב הנרצחים הם צעירים בני 20-25, אין להם מושג ממה שהולך איתם. אמיר זוהר, פוסטה, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. אנחנו עכשיו נעשה חילוף, אני אשאל אותך... לא קל להיות דובר המשטרה בימים האלה, אה? כי מה?
כי תראה מה קורה בכל מקום. דיברנו האייטם הקודם, האייטם הזה, כל כך הרבה מחדלים וכל כך הרבה שאלות ותהיות שגורם לך לחשוב שצריך להיות פה באמת שינויים מבניים ביותר ממובן אחד. האמת שזה, תשמע, אנחנו הולכים להיות פה כמו שיקגו, סליחה על ההשוואה. אין וקום, אתה יודע, יש ביטוי שהטבע דוחה וקום, כן? Nature abhors vacuum. אין מה לעשות, המשטרה תצא משם, ייכנסו כנופיות וינהלו את העניינים, אנחנו יודעים את זה בכל העולם. היה אפילו סגנון אומנותי כזה לפני התקופה הקלאסית שנקרא אורור וקוי, פחד מפני חלל ריק. מרשים אותי, שמעון חביבי, למדתי הרי לימודים קלאסיים גם. זה מה שנקרא תקופת הג'יאליה של יוון. כל אחד יש לו את התקופות שלו לפני זה. בסדר, מוסי לא אוהבת שאני מקשקש. ערב טוב, אביעד בן סעדון מתנועת תכלס. אתם בעצם מנסים לייצג את העצמאים, את השכירים, סליחה? לא רק, אנחנו מנסים לייצג את האזרחים. את האזרחים, אבל את בעלי העסקים. כמובן, אני עצמאי, אתה יודע, נשאר רק לפחלץ אותנו. אוקיי, אתה איזה עסק יש לך? יועץ אסטרטגי לתאגידים. אין תאגידים לעבוד איתם, הרוב בחל"ת, התאגידים מושבתים, הפרויקטים תקועים. הילדה שלי עם חצי מנה סדית. זה המצב. אתה לא מקבל כסף למדינה? אני גם נפלתי כשל טכני בתוך המדינה, אז לא קיבלתי גם מענקים. ברוך השם, יכלתי לפרנס את הבית לבד, אז אשתי גם לא עבדה, וככה אוזניך המשפחה בישראל. אני תכף אחזור לזה, כי זה באמת נקודה שאין מספיק זמן שצריך לדבר על זה, כמה שיותר צריך לדבר על זה, כי זה תמיד בסוף פרנסה. אבל אתה אמרת גם משהו שהוא יותר רחב מזה. אתה יצאת בקריאה, אתם, שצריך לחסן את בעלי העסקים לפני אוכלוסיות אחרות. הגיוני, אם אתה... הגיוני. כן, הגיוני. אוקיי, את מי צריך לחסן קודם? נגיד את הסקנים? אני חושב, קודם כל, תראה, קודם כל אוכלוסיות בסיכון, אבל עוד מעט תיגמר אוכלוסיות בסיכון, ואז השאלה היא, אם אתה עושה חיסון המוני לכולם, שזה גם אחלה, אם יש לך את מספיק מנות, אבל כמובן... מסכים עם עמית ב-100%, זה בדיוק הרעיון. כמובן שאוכלוסיות בסיכון, גם אני רוצה לשמור על אמא שלי ועל אבא שלי מן הסתם. נכון. וכמובן שאוכלוסיות בסיכון צריכות להתחסן. אבל אתה צריך לחסן את הכלכלה, ואני אומר לך, במרוץ השליחים הזה, גם שתגיע לקו הסיום, לחגוג את הניצחון, תזכרו ששכחתם מישהו. לא העברתם את המקל, וזה כלכלת ישראל. אתה היית בשולמנים? הייתי בשולמנים, כן. אני מתחיל להתבלבל, כי גדעון סער נדמה לי רצי, לא גדעון סער, עופר שלח, רץ עם מישהו, עם רועי כהן. הוא נשיא להב, כן. אוקיי, הוא נשיא להב. מי הולך עם מה בפוליטיקה? מה הכיוונים? אתם הולכים לרוץ לזה מקום? אני אישית עזבתי את שולמן בדיוק על אותו מקום של הסגר. היינו בסגר השני והתראיינתי אצלך. כן, נראה לי שם, כן. נכון, אמרתי לך בדיוק מה אני חושב על הסגר השני. זה היה וידאו הריגה. עכשיו אני כבר אמרתי לך, נשאר רק לפחלץ אותנו. זהו, כבר הרגו. עכשיו רק תשים אותנו במוזיאון. למה המדינה לא נותנת לך כסף? אני לא יודע מה הבעיה של המדינה עם עצמאים. אני מגדיר את זה כחטפי, עוסק מורשה, עוסק פטור. זה לא אזרח במדינת ישראל. אין לנו זכויות. אין לנו זכויות. תקשיב, זה לא ימין בגלל השילוב של החטפי, כן, השילוב של חברה ועצמאים. לא, השכיר בשליטה זה יצור כלאיים. זה בכלל עוד לא הגדירו אותו מבחינת המדינה. אני מדבר איתך עדיין מבחינת העצמאי הקטן, בגלל שאין לו לובי, בגלל שאין לו ייצוג בכנסת, בגלל שהוא חלש, למרות שהוא המעסיק הגדול ביותר במשק, למרות שהוא 60% מהתל"ג. אני לא מבין את נתניהו, היה ראש האוצר הטוב ביותר בכל הזמנים, הוא ואולי מודעי. איך אתה מסביר את זה? אני לא מצליח להבין, אין שום הסבר הגיוני. אולי זה לא שר אוצר? אני אגיד לך, אני ליוויתי את המאבק של שוק רם לילות באשדוד. ובסופו של דבר לא פתחו את השוק רם לילות באשדוד, למרות שכל העיר הייתה פתוחה, כולל קניונים, כולל הכל. מהסיבה שהיו שם 80 מקומיים בשוק רם לילות אשדוד. זה לא השפיע על ראש העיר. אנחנו 527,000 עצמאים, זה לא משפיע על ראש הממשלה נתניהו. ככה פשוט, תמונת מנדטים עכשווית. כן, האמת שזה לא בסדר. האמת היא, אני אומר, חייבים לתת להם פתרון, זה לא בסדר. אנחנו כבר צועקים את זה שנה. כמו שאתה שומע אותנו ורואה אותנו, תתעוררו אחרי, תרוצו, תקימו מפלגה. אני אגיד לכם משהו, פתחנו את תוכנית עם ארי שביט, שדיבר כמה הצלחה זה סגרים. זה מאוד מאוד תלוי איך אתה מסתכל על זה, כי אתה יודע, יש גם אנשים שיגידו לך שזה כמו, יש לך איזה בעיה ביד, אז אתה עורך בורית את הראש. נכון. תגיד לי, שמעון, נניח למית, אני גם רוצה להגיד לך, ועוד נניח משהו, הייתי מקבל מענקים. אנשים כמוך גם, אל תשכח, הם בקבוצת סיכון הכי נמוכה, זה צעירים בריאים, שהנגיף הכי פחות מסוכן. אני עכשיו חזרתי עכשיו מישיבה, אז אני חייב להגיד שניים, חזרתי עכשיו מישיבה, פיתרו שם 150 בחל"ת, אין להם לאן לחזור. אמר לי את זה המעסיק, אין להם לאן לחזור. זה מוכר, כן. אני יכול להגיד לך, הדבר הזה הוא מבחינתי עוולה שתיזכר לנתניהו בקלפי. אני אומר את זה בצורה מפורשת. היא תיזכר לנתניהו בקלפי. אין לנו זמן. זה דבר שחייב להגיד. זה משפטים חזקים, ואין לי מה לענות לך על זה, כי לכאורה אתה צודק. כן. ואני מאחל לך בהצלחה, ולכם. אבל בגלל זה מעניין מאוד בבחירות האלה, כי יש הרבה שמאלנים שבגלל התהליכים יצביעו לביבי, מצד שני, הימין פרש ב-82, השמאל נרצח ב-95. תודה רבה, אביעד בן סעדון.
היינו, מתברר שלא רק חנן אמיר, הוא כותב ספר על התודעה, או על ההנדסה שלה, לירז מרגלית, דוקטור פסיכולוגית, שהיא בעצמה מהנדסת תודעה לא קטנה, כותבת ספר על הנדוס התודעה, נכון? נכון מאוד, הנדסת התודעה. הנדסת התודעה. אוקיי, כולנו פה מהנדסת תודעה. טוב, מה שלומך? בסדר גמור. את כתבת מאמר על קורונה. נכון. ועל היום שאחרי. ועל היום שאחרי. היום שאחרי הפצצה. כן, מה את אומרת בעצם? אני אומרת שלמרות שנורא קל לנו לבוא ולפנטז ולחשוב מה יקרה ביום שאחרי, הדברים או החזרה לשגרה תהיה הרבה יותר קשה ממה שאנחנו חושבים. למה? למה? אז בואו נתחיל עם זה רגע שאבולוציונית יש לנו סוג של עיוותים באופן שבו אנחנו תופסים זמן. אנחנו מאוד קל לנו לבוא ולדמיין אירועים בעתיד, אבל כשאנחנו באמת מגיעים אליהם, הדברים שונים לחלוטין. כשזה נהיה פרקטי. כשזה נהיה פרקטי. אני אתן דוגמה, הם למשל. הם שתיים מזלות דגים, הם מבינים אחד את השני פיקס. כן, תני דוגמה. למשל. לדגים. אני בתוך הקווריום עכשיו. כן, דגים. שר המים. למשל, שמעון. סיימתם? כן, סליחה. תודה. למשל, כשאנחנו מתכננים חופשה. נורא קל לנו, אם החופשה היא עוד שנה, נניח לא קורונה, או שיש גם אנשים שנסעו לאבו דאבי, לא משנה. נורא קל לנו לחשוב על כל דובאי. על כל האספקטים המאוד מאוד אבסטרקטיים, כמו כמה אני אהנה ויהיה בשמש ועל התחושות שלי. אבל רק כשאנחנו ממש מתקרבים, אנחנו מתחילים לחשוב על פרטים טכניים, כמו איך אני אגיע לשם, ובאיזה חדר אני אהיה, ומי יהיה לידי. ומה זה אומר בסיפור הגדול של הקורונה? מה זה אומר בסיפור הגדול של הקורונה? שנורא קל לנו לבוא ולפנטז על אותו יום שבו ייגמר הסגר ויגמרו המסכות ואנחנו נוכל להתעלך חופשי, אבל התהליך הזה של השגרה יהיה הרבה יותר זמן קשה. מה שאת חושב. לא רק יהיה יותר, לא אלא? ייקח יותר זמן, יהיה הרבה יותר קשה. קשה. למשל, כבר היום, אני יכולה לתת לכם דוגמה, אנשים באופן אינסטינקטיבי מתרחקים כשהם רואים בן אדם מולם מגיע ברחוב. עכשיו, זה משהו שיקח לנו המון זמן להיפטר ממנו, אם בכלל. אם עד היום אנחנו היינו תלויים אחד בשני בשביל ההישרדות החברתית שלנו, היום באופן אירוני אנחנו תלויים אחד בשני בשביל הריחוק. כלומר, הדרך להינצל מהקורונה תהיה דווקא להתרחק אחד מהשני, שזה מאוד לא טבעי למין האנושי, אבל זה מייצר תפיסות הפוכות. אנחנו אף פעם לא יודעים עם זה שמולנו מה קרה לו ואם יש לו. יש משהו שאנחנו יכולים לעשות עכשיו כדי להיות ערוכים יותר טוב לקראת היום של אחרי הפצצה? כן, אנחנו יכולים רגע קודם כל לבוא ולייצר מודעות. שמוד. עכשיו אני אגיד לך מה הבעיה עם זה. כן. בסופו של דבר, הדבר שהיה הכי קשה בקורונה, זה לא המצב הכלכלי בניגוד למה שחושבים. לא לראות את סבא וסבתא ואת המשפחה. בדיוק, מה יותר מזה, אני אגיד לך מה. אנחנו, המוח שלנו, למרות שאנחנו חושבים שאנחנו יצורים רציונליים וצריכים לתכנן את האייפון הבא, התפקיד, מספר אחד של המוח שלנו הוא לייצר סוג של ודאות, תחושת ודאות. רגע, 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 רגע. אנחנו לא יצורים רציונליים? אנחנו לא יצורים רציונליים. מה פתאום? לא קראת את דניאל קנמן? לא, לא, רגע, רגע, פה. לא, כי היא פשוט מהמרכז הבינתחומי. היא מהאקדמיה. ידעתי שהוא איכשהו הוא ידחוף פה פוליטיקה. למה זה פוליטיקה? לא, בוא תסביר לי, תמשיך את המשפט. תמשיך את המשפט? אם אנחנו יוצרים לא רציונליים, את לא יכולה לנתח את כל המציאות בצורה שכלתנית כמו שאת עושה. אני לא. אני מייחסת המון תפקיד לרגש. אני לא סיימתי את המשפט שלי, אם אפשר. יש רגש, יש מקום לרצון, שופנאוור, יש הרבה דברים. בסוף, אם אנחנו יצורים רציונליים, תקשיבו לי. כשאנחנו לא עלינו במלחמה, כמה שזה קשה, יש לנו מודל מנטלי לאיך נתפסת מלחמה. יש לה התחלה, יש לה אמצע, יש לה סוף. בדיוק כמו שאנחנו יוצאים לדייט, יש לנו איזושהי תבנית איך הוא נראה. לגבי הקורונה, אין לנו שום תבנית לגבי מה קורה. וברגע שאין לנו ודאות, אז אנחנו רואים את זה. אנשים לא מסוגלים לתפקד, לא מסוגלים לקבל החלטות. אנשים הופכים להיות בלחץ. המערכת החיסונית שלנו נפגעת הרבה ולכן יותר. ולכן מה אפשר לעשות? ולכן מה שמקבלי ההחלטות לצערי הם היחידים שיכולים לעשות משהו זה לייצר לנו תחושת ודאות. כלומר לא לבוא בשום צורה. הנה נתניהו הצהיר שאנחנו המדינה הראשונה בעולם שמתחסנת ותוך מספר שבועות אנחנו עשויים לצאת מהקורונה. תוך מספר שבועות זה לא ודאות. לא ודאות בפרספקטיבה של בני אדם. מה חשבת? שאני אגמור איתה במחמל לנתניהו? לא, אבל סליחה. לא, אני חושבת שהוא עשה המון דברים טובים, אין לי טענות כלפיו. אפשר לתת תאריך. לא, אז אני אומרת, אם היו לוקחים אספקטים פסיכולוגיים גם, אז אני אומרת לך שהיה, כמו לבוא ולהגיד לך, הסגר הוא לא שבועיים ואז נראה, הסגר הוא שלושה שבועות, אבל אז כולם יוצאים, זה נתפס אחרת לגמרי. זה כמו שאם אני אשאל
אותך, יש לך שני מצבים, עכשיו אתה באיזשהו מסע צבאי. האם לבוא ולהגיד לך יש עכשיו 7 קילומטר ואז עוד 7, או שלבוא ולהגיד לך מההתחלה יש 14? מההתחלה 14. בדיוק. למה? כי אנחנו צריכים את הוודאות הזאת, אנחנו צריכים לראות איך מחלקים את המשאבים, אפילו בעלי העסקים, בסופו של דבר, יוכלו להיות הרבה יותר רוחים, גם אם עכשיו 14 יום הם יוצאים, אבל הם יודעים שאחר כך... בלומברג הבינלאומי נתן לישראל מקום 5 בעולם בניהול הקורונה. דעתך? אני לא מסכימה, כי אני חושבת שהוא לא לקח את האספקטים הרגשיים. רגע. אני חושב ש... את סותרת עכשיו את בלומברג הבינלאומי. אני סותרת את בלומברג הבינלאומי, כי הוא הסתמך, ובסוף, מדדים כלכליים נטו, אין בזה מדדים רגשיים. אף אחד לא לקח את התחושות הפסיכולוגיות. את הכסף סופרים במדרגות. זאת אומרת, בוא נראה... ואת הרגשות מחביאים בארון. תמיד. לא מתאים לך. דווקא לך לא מתאים להגיד את זה. אני תמיד מחביא את הרגשות שלי. ממש לא. האמת שזה לא נכון, אבל לצערי לא כולם כמוני. אתה אחד האנשים הכי אמוציונליים שאני מכירה. וזה טוב או רע? תלוי. רע. לירז, ומוסי עוד אומרת היא צודקת. לירז מרגלית, דוקטור בפסיכולוגיה. כולם נגדי. תודה רבה לך. עמית לבנטל. שמעון ריקלין. תודה רבה גם לך. שחיתי באקווריום הדגים. ועכשיו, התוכנית המרכזית עם יראל סגל ובועז גולן. תנו לנו בראש, חברים.